Hey. זה משהו כזה קצת קשוח עכשיו. תהיו מוכנים. יואו! זה בית חולים, מסביב יושבים מלא אנשים. וואלה, וזה לא כיף. דברים קשים, יעני, פה אתה מתנתק, אפילו לא חושב על נשים. מחשבה אחת רצה לי, איך שאני משתחרר, אני מפיל 50 ראשים. זה פשוט עוצר אותך, זה מרגיש שאתה דורך במקום. בית חולים זה המקום היחידי שאפשר בו באמת לנשום. תחשוב איך הכל קורה מהר, איפה אתה היום, קח את הראש, תציץ אחורה, תראה איפה היית שלשום. זה אי כזה של אנשים, שלא הלכו לא לגן עדן ולא לגיהנום. קרועים כאלה, וזה חלחל לך כל החיים, משהו רדום, לא התייחסת לזה, אבל זה כזה כוח חזק, משהו קדום, העיף אותך בלי הכנה מוקדמת, בום. עכשיו, זה או הכל או כלום. אני הרבה מאוד פעמים ישיר, יותר מדי אומר את האמת, זה רק אני או שזה באמת קטע שאם מורידים לה את האלף, she's dead. וזה קשוח, כי אין יותר שקרים, והכל אמיתי, עכשיו כוורת של דבורים, ים של דבש. אבל איך תבין את הראש להם, שאם הן משתגעות, הן גם מוכנות למות. הדבורות, כן, מה קורה? אתה איתי אחי? אני צריך אותך מרוכז, רגוע, זה משהו שישאר איתך כל החיים או רק לשבוע. תתחבר לשורשים של עצמך אחי. צא למסע הזה, מסע בעקבות עצמך, זה מדהים. הדברים שמגלים הם חטטים קצת בנשמה, זה עושה צלילים, זה גם עושה הרבה פעמים קטעים. כשאתה פתאום באמצע הקופה, בסופר, יוצא לזה צלילה. בלי אוויר, בלי סאונד, הצלילים לא נשמעים, רק אנשים מלמים, מזיזים את הפה אבל לא צועקים. חוזר מהצלילה לפרצופים נדמים שלא מבינים מה עובר עליך, אנשים טיפשים. ואני שואל, יש חוק נגד צלילות בסופרים כמו MPM? וזהו, סיימתי. דיין. יואו!